איזה חגיגה, יריד של ג'רוזלם מיני מייקר פייר במוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים. זה פשוט חלום שהתגשם. יש לנו מוזיאון מדע שהוא בעצם מוזיאון של מייקרים. הם יוצרים, בונים, מפתחים בכל הארץ דברים מופלאים שלא תמיד נגישים לציבור, אבל כשמביאים את זה למוזיאון מדע, פתאום אפשר לפתוח את זה לציבור יותר רחב, פתאום אפשר אולי לגלות מייקרים חדשים, כי אחרי שבאים הנה ומתרגשים ונהנים ועושים סדנאות ומדברים עם מייקרים ופוגשים אותם, מגלים שבעצם יש בזה המון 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 שמחה. יואב הכין לנו לתערוכה וליריד המייקר את המכונה המציירת. לא סתם הוא הכין את המכונה המציירת, הוא הכין את זה כמובן עם הצוות שלנו בבית המלאכה, והוא הכין את זה תוך שימוש בטכנולוגיה שפותחה אצלנו בבית המלאכה של רישום באור. The worldwide makers we got from Jerusalem. We are having our first mini maker fair. We have here many makers with lot of original ideas. We have here contraptions, automatas, robots, workshops, etc. Come over and see what's going on here. You will love it. אני ליאת סגל ואני מייקרית. אני התחלתי את דרכי כטכנולוגית, והיום אני עושה אומנות טכנולוגיה, וזה אחד הפרויקטים. שלום, קוראים לי רוני, אני מייקר. אני לא עושה את זה באופן מקצועי, אעשה את זה באופן חובבני למדי. שעון הזה עשיתי בסוף שבוע האחרון. My name is Eyal, and I'm a maker. I needed a cool transportation vehicle, so I built a do-it-yourself Segway. And I'm enjoying it. My name is Michal Julian. I live here in Jerusalem. This is our first time seeing the exhibit. And that it was very interactive. There was space for the very little children to run around. There was a scene with a crosswalk, which they enjoyed, having the thrill of being able to cross the street by themselves. There were sights and sounds and activities for every age, and we enjoyed it very much and certainly plan on coming back. שלום, שמי שי יוסף ואני ויז'ואל ארטיסט, ואני מציג כאן אקווריום שהוא בעצם כלי נגינה שמנגנים עליו באמצעות טיפות של צבע. אני מיכאל שילה, אני מייקר מארצות הברית, באתי להצטרף למייקר פייר בירושלים. אני נורא שמח שיש גם פה חלק מהמייקר פייר. I'm Judy. I am a co-founder of Teach Me to Make with Michael Shilo, and I designed coffee can robots. The concept behind these robots started with the coffee can. The recycled materials that we find in any kitchen, it was targeted for to assist teachers and museums and schools with a low budget. It's not just a robot, it is a robot with a personality. הרובוטים שנבנו פה על ידי תלמידי 1657 קבוצת רובוטיקה של בית ספר מבואות טירון נבנו כתרגיל מחשבתי, כתרגיל יצירתי, כאשר המטרה הראשונית היא הנאה וכיף מהטכנולוגיה ומהבנייה עצמה. אצלנו בטכנולוגיה ובטכנולוגיה לימודית לא רק עוסקים בטכנולוגיה, לא רק בונים רובוטים, אלא גם אנשים נבנים ומתחנכים. אני מקווה שמוזיאון המדע יהפוך לבית של המייקרים בארץ להשתלב בתנועת המייקרים העולמית.